מציק לך. תראה, מה הבעיה במצב הקיים? אז הנה גם עכשיו, אתה יודע. מה הבעיה? שהבחורות רוצות יותר, נכון? עכשיו, אז מה, פתחלתי איתם? לא, אבל גם אתה רוצה יותר. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה שהיא תמשיך להיות איתי. אז היא אומרת, אז אני רוצה שתמשיך להיות איתי גם אחרי שאתה מתעייף. אתה רוצה שהיא תמשיך להיות איתך גם כשאתה בנפרד. אתה אומר, מה, היא עוזבת אותי כי אני רחוק ממנה? אז היא אומרת אותו דבר. מה, הוא עוזב אותי כי דיברנו מספיק? הוא עוזב אותי כי זה? שהיא איתי באותו בית ושיהיה בסדר. אולי כדי לברר איתו על החופש שלו. סדנה לבני אדם. אם הוא יברר, אם לא יחד על החופש שלו. חי לסבור, בבקשה. אה? אולי נשאיר לו נקודת החופש. חכה. בוא נסביר את זה מאוד פשוט. עובדתית, להיות בזוגיות זה לוותר על החופש. עובדתית, אתה מאוהב בלאכול. כל יום אתה אוכל. וזה לוקח לך את החופש, כי אתה צריך לעבוד כדי לאכול. ככה זה עובד, זה החוקים. עכשיו, להיות בזוגיות, פירושו לוותר על החופש שלך, ובתמורה אתה מקבל יתרונות מסוימים. זאת אומרת שהשאלה באיזה מינון, אפשר לוותר על החופש במינון מסוים, אפשר מינון יותר גבוה. ככל שאתה מוותר יותר על החופש, ככל שאתה מוכן יותר לוותר על החופש, ככה זה מגדיל את הסיכוי שתמצא משהו גם יותר טוב. עכשיו תקשיב טוב. לחוות אהבה, עכשיו תקשיבו, את שומעת גם את? כן. תקשיבי, אל תרשמי, תקשיבי. תבינו משהו פשוט. בן אדם רוצה להרגיש אהבה. אוקיי, עכשיו בעיקרון הוא רוצה להרגיש אהבה כלפי כל המציאות, אבל בגלל שהוא לא מצליח, הוא מחפש זוגיות וכו' וכו'. אני רוצה להסביר משהו. לחוות אהבה בזוגיות, או כלפי משהו בעולם, כל שכן כלפי כל העולם, להרגיש אהבה פירושו, להרגיש שאתה מוכן לסבול את כל הסבל בעולם בשביל הדבר ולשמוח מהסבל. הדבר הזה כל כך טוב, זה כמו נגיד שיש פה חושך ואני ליד החושך ישים גפרור, אז עדיין נשאר חשוך. אבל אם אני ליד החושך ישים שמש, אז השמש כל כך חזקה שאין חושך. זאת אומרת, איפה חושך? אני לא רואה חושך בכלל. זאת אומרת שהאהבה היא כל כך גדולה, הטוב כל כך גדול, עד כדי כך שאין רע. עכשיו אנשים בעיקרון בעולם הזה מחפשים, רובם מחפשים אהבה בלי עלויות. כמו שמחפשים כסף בלי להתאמץ, אומר אני מאוד רוצה את הכסף אבל לא בא לי לעבוד. זה המוחלט. אני רוצה גם וגם, אני גם רוצה את הכסף שזה נקרא מטרה של נפרדות, ואני גם רוצה את זה בלי עלות של נפרדות. אני גם רוצה לשנות את המציאות, ואני גם רוצה שזה יהיה בלי שאני אצטרך לשנות אותה. אתה רוצה לשנות את המציאות שיהיה לך כסף, אתה צריך לקום לשנות אותה גם לעבוד. אתה רוצה לשנות את המציאות בקטע של אהבה, אתה צריך לשנות את הרצונות שלך. עכשיו, מה אני בא להסביר? לאהוב פירושו שאתה מוכן להיות בחוויה צמצום למען הדבר. עכשיו, זה לא אומר שבוא נתאהב באש, בוא נכניס את האש וננסה לאהוב אותה. לא הכוונה. למה זה לא הכוונה? לכאורה, אם אהבה פירושו לצמצם את עצמך למען הדבר. אז הנה יש לנו פה אש, בוא נשים את האש ונעשה תרגולים כל יום עד שנצליח לאהוב את האש. אבל מה יקרה? מה יקרה? זה שיא האהבה. אם תצליח לאהוב את האש, למרות שזה לא שיא האהבה, כי יש משהו יותר קשה מזה. לאהוב את הרצון של עצמך זה עוד יותר קשה מאשר לאהוב את האש. אבל שמעתם? לאהוב את הרצון של עצמך זה הרבה יותר קשה מאשר לאהוב להכניס את האש לאש. כי להכניס את האש לאש זה חיצוני, זה גוף. לאהוב את הרצון של עצמך? לא. ליהנות מזה שאתה סובל מזה שיש לך רצון. כאילו, האש הכי חזקה זה הרצון החיסרון. אותו להכיל. זה יותר קשה מאשר להכניס את האש לאש. עכשיו, מה החיסרון בלהכניס את האש לאש ולנסות להתרגל אהבה לאש? בדיוק אותו חיסרון שיש בלנסות לתרגל אהבה לרצון חיסרון. כי אז אתה כבר, כי גם האהבה צריכה צמצום. אם אתה באמת התאהב באש, באמת אחווה אהבה כלפי האש, זה יוכל להימשך רק כמה דקות. כי אם באמת התאהב באש, אחרי כמה דקות היא שרפה אותך, נהייתם אחד, ואין מי שאוהב את האש. אותו דבר לגבי הרצון. אם באמת תהיה מרוצה ב-100% מזה שיש לך רצון חיסרון, תתאחל איתו, ואז... אז כבר לא תשנה, ואז כבר אין לך רצון. לכן, אותו דבר בזוגיות. עכשיו, מה קורה? ולכן, אתה גם מחפש דבר שלמענו תהיה מוכן לצמצם את עצמך, אבל אתה גם מציב תנאים. כי אם זה יהיה בכלל בלי תנאים, אז אין לך קיום,
מה זה לך קיום, מה זה נאווה? תבין, אבל מה שאני בא להגיד בחשיבה בראש, שאתה אומר, אני מחפש אהבה, אני מחפש זוגיות למען אהבה, למען... כי בסוף ביטחון זה גם אהבה. להרגיש בעל ערך זה גם אהבה. אז אני רוצה להרגיש שאני אוהב את עצמי. מה זה אוהב את עצמי? פירושו רוצה את עצמי. מה זה רוצה את עצמי? פירושו מוכן את החסרונות של עצמי, של המציאות, להכיל אותם. עכשיו, מה שאני בא להסביר לך, שזוגיות טובה, פירושו זוגיות, שאתה מוכן לסבול למענה. אני לא אומר שאתה סובל בה, כי אם אתה רק סובל בה, אז אין לך קיום, אז אתה כבר לא נהנה שם. כי אם זה בכלל בלי תנאים, אם זה בלי תנאים בכלל, אז... אבל זוגיות טובה נמדדת, כשיש משהו שלא מתאים, כמה אתה מסוגל לצמצם את עצמך למען הדבר. עכשיו, אתה מציב רף מאוד נמוך. זאת אומרת, אני מוכן לצמצם את עצמי, אבל רק משעה 5-7. אחר כך כל אחד במקומו. ולכן אתה גם מקבל זוגיות מאוד נמוכה. זאת אומרת, 5, חודש ינואר, עד פברואר, אני איתך. אחר כך זה נגמר. אין לי בעיה. אז מה עשית את התוכנית? לא, אני רוצה שתהיה זוגיות כזו, פשוט... אבל יש לך, מה, אתה בכלל? אתה יכול לצאת עם הדרות של השבוע. כשאתה אומר לתחורות מה אתה מתכנה לה... זה קשה מסיבה אחרת, זה כמו שתגיד... כמו שקשה לך למצוא זוגיות ממה שאתה מחפש, ככה גם יש אנשים שקשה להם למצוא עבודה בחצי משרה שמרוויחים בהרבה כסף. נכון, אין הרבה אנשים שמוכנים לשלם הרבה כסף למישהו שעובד חצי משרה ובא מתי שבא לה. אלא אם כן אתה כל כך מוכשר שאומרים, טוב, בשביל 3 שעות עבודה בחודש לשלם לך זה. אם היית כל כך טוב... בדיוק, אם היית כל כך, אם היית כל כך, זה יכול להיות שהיית מוצא את זה. זה בדיוק מה שאמרתי, נכון? אלא מה שיש גם עלות. זה, עזוב, עכשיו לך תתאמץ, תהיה סלב. זה, אתה אומר, טוב, עכשיו אני כבר מעדיף לו להתאמץ להיות איתם באותו בית, מאשר להתאמץ על סלב. אז אתה מקבל את מה שאתה מוכן לתת. עכשיו אני אגיד לך אותו מזה, גם אם אתה תמצא את מה שאתה רוצה, אתה אחר כך תרגיש רצון ליותר, בעיקרון. כי למה אתה רוצה זוגיות? כי אתה רוצה להרגיש בעל ערך, יש לך מי לשתף וכו' וכו'. אבל זה מוביל אני רוצה שהיא גם תהיה זמינה עבורי 24 שעות, ואני גם רוצה שהיא גם תכיל את החסרונות שלי, וזה גם הפוך. פשוט רוב האנשים, יש להם שאיפות יותר גדולות ממך בתחום הזוגי. ולכן הם רוצות יותר ממה שאתה רוצה. זה כמו נגיד מקומות עבודה, שאתה אומר, אני אחפש מקום עבודה שעובדים שעתיים. אין הרבה כאלה. אתה אומר, לא, אני רוצה מחויבות, לא שעתיים. אתה רוצה לעבוד כל יום משעה זה עד שעה זה. אז מה עושה מי שלא רוצה מחויבות? תפך להיות עצמאי. ואז מה עושה? הוא עובד יותר. מה הבנו? מה אתה מבין? שגודל האהבה הוא... כאילו, האהבה גדולה יותר ככל שאתה מוכן לצמצם את עצמך יותר למען האהבה. ופשוט לרוב האנשים יש שאיפות זוגיות יותר גדולות מהרב שאני מציב, ולכן מאוד קשה למצוא את האהבה. אבל שאיפות זוגיות, הן מצפות להשיג מהזוגיות יותר הרבה ברמה הרגשית ממה שאתה מצפה לזוגיות. אתה בזוגיות מצפה להשיג 1, 2, 3. ידידה טובה. היא בזוגיות רוצה, לא, אני לא מסתפק את ידידה טובה, אני רוצה, אתה איתי, אתה איתי. זהו, אין לי כוח לידידות טובות. ידידות טובות, חפש ידידות אחרות. איתי עד הסוף. עכשיו זה גם לא עד הסוף, היא לא ביקשה לך למות למענה. אבל היא רמה, טוב, בוא נגור באותו דירה. זה גם סוג של מות, למוות. לא משנה, השאלה בדרגות. אני אומר שגם היא, זה בצמצום, דבי לא מוכנה למות למענך. אתה יכול להגיד לה, אני מוכן לגור איתך, אבל בתנאי שאנחנו גם יושבים כיסא ליד כיסא. איתך, לא, עזוב, אני רוצה חופשי, תגיד לה, זה נגמר, אז בוא נעשה שאתה נראה אותי עם הדבר. תלוי בצמצומים, תלוי באיזונים. אבל זה רעיון, אני אביא לה בהפוכה. לא, זה אותו דבר, אתה פשוט מקצין את מה שהבן אדם השני רצה, אז הוא אומר, אני לא רוצה, בוא נעשה, אני לא רוצה. אבל מה שאני מנסה להגיד, הסיבה שבחורות רוצות לקחת לך את החופש, בחורות שאתה מכיר, רוצות לקחת לך את החופש. הן רוצות שלא תהיה חופשי. אתה יודע למה רוצות שלא תהיה חופשי? כדי לדעת שאתה אוהב אותם. הן רוצות זוגיות כדי להרגיש טוב, ולהרגיש, ויש מספיק אנשים שיהיה נחמד להם לפגוש אותם מהשעה הזה עד השעה הזה. אומרת, לא, אני רוצה מישהו שהייתי כל היום. שאני אדע שהוא לא חווה שאני מציקה לו. מה הבנת? הבנתי שבחורות מחפשות... לא בחורות, בני אדם, בחורות אדם. הבחורות שאתה נתקל בהן. כל שאני נתקל בהן, מחפשות להיות עם מישהו שלא יהיה חווה שהן מציקות, שכאילו, שהן מציקות לו. שגם הוא יהיה... למה הן לא רוצות לחוות את זה? למה הן לא רוצות את זה? כי אני מוכן להן לחוות שהן פחות בעלות ערך. כאילו, אני סובל אותך רק שעתיים ביום. רק שזה יתאים לי, תקשיב, רק שזה יתאים לי. אז זה אומר, אתה לא באמת אוהב אות
אותי, מה זה אוהב אותי, מה זה לאהוב, פירושו, שגם שזה קשה לו, שגם שרע לו, שגם ש... וכו' וכו'. טוב, תמיד אתה מסתכל על זה רק מהנקודת מבט שאתה רוצה, ואז אני קשה לך... לא, אבל תבין שזה יותר פשוט מה שנדמה. תבין, למה היא רוצה שנגור ביחד, אבל זה לוקח לי את החופש? כדי לקחת לך את החופש. כדי שתוכיח לה שאתה מוכן לוותר על החופש שלך למענה. דהיינו שאתה חושב שיש בה יותר יתרונות מחסרונות. כי אם אתה לא מוכן לוותר על החופש שלך למענה, זאת אומרת, שאתה לא חושב, שאתה אומר, יש בך יתרונות, אבל כרגע יש בך יותר חסרונות. לא, לא רוצה את זה. לא מוכנה להתחייב למישהו שהוא חושב שזה כל כך קשה לו להיות איתי, שהוא לא שמח להיות איתי אפילו. אתה מסכים את ההיפוך לדבר. מה ההיפוך? ההיפוך של רגע, מה אומר ההיפוך? לא, ההיפוך אומר כאילו שהוא בכלל רוצה חופש, ובכלל אין לו חופש מהרצון הזה של להיות בחופש. והיא בכלל מראה לו שהוא כן יכול להיות איתה בחופש, דווקא בגלל זה שהיא נמצאת איתו, היא מראה לו שהיא כן יכול להיות. אתה לא מתכוון? אם אתה שואל אם אני מבין מה אני מתכוון, זה כמו שאתה לבד תבוא אחוז למטה. לא, הבנתי, הבנתי מה אני מתכוון, הבנתי מה אני מתכוון. מה ההיפוך של זה? חכי רגע, הוא אומר משהו, עוד לא יודעים מפה, הוא אומר דבר משהו, הוא חושב שהרצון שלו לחופש, זה כאילו, שהיא כאילו יהיה לו חופש באמת, אם היא לא תהיה טוב בבית. אבל זה עצמו חוק, זה עצמו כלא, כי הוא מרגיש, אני לדוגמה, רוצה להיות במצב הזה שאני יכול להכין כל דבר, ואני רוצה להיות בחופש, מהרצון הזה להיות בחופש. והיא עצמה תגרום לי להרגיש, בחופש, מהרצון הזה להיות בחופש. הוא אומר משהו נוסף, הוא אומר, אם תצליח להיות בחופש אמיתי פנימי, יהיה לך יותר קל, אולי יהיה לך יותר קל לוותר על החופש שלך למען חוויה בצמצום שלנו. שווה היפוך, יכול להיות שאם הוא ידע מה זה חופש אמיתי, הוא לא יהיה מוכן, הוא תמיד ירצה להיות כמה שיותר קרוב לשם ולא ירצה לוותר על ה... אומר, אם אני כבר יודע מה זה אמיתי, למה לי לצמצם את עצמי? יש לנו את ההיפוך. לא, אבל עצמו, עצם זה, עצם הרצון שלך, אני דוגמה... זה יש לי רצון שמציק לי, כי אני רוצה להיות דוגמה במקום הזה של הצמצום, ואני לא יכול להרשות לעצמי, כי אני לא רוצה משהו... אני מבין לך, אתה רוצה את החופש להיות לא חופשי. כן, ואין לי את זה. עכשיו בוא נדבר נגיד מה שדיברת על חתונה, סדר חתונה, למה היא רוצה להתחתן? בעיקרון אמרת, אני לא רוצה את הדת, נכון? אבל שנינו... לא, לא רוצה את החוקים שלה, את החוקים ש... אז תתחתן בלי דת, לא, אבל אתה לא רוצה בכלל להתחתן. נכון? וזאת בדיוק הסיבה שהיא רוצה להתחתן. כדי לראות שאתה באמת רוצה אותה ושאתה לא... לא, זה לא רק זה. יש נשים שרוצות להתחתן, לא להם להגיד את זה אומנם, שיש להם כל מיני אינטרסים כלכליים, נגיד דוגמה. אז תעשה את זה. כן? מה? כן, הנה, זה אומר לך את האמת. נכון, היא רוצה, בגלל זה היא רוצה שתתחתן כדי להראות לה שאתה אוהב אותה. אני יכול להגיד... היא רוצה שתהיה בחיים, רגע, שתהיה, הבחורה מצפה שתהיה מוכן כמעט למות למענה. אז אתה אומר לה, תראי, למות למעניך אני כמעט מוכן, אם בלילה יש שריפה אני אבוא להציל אותך, אבל תקשיב.